שלום, אני מחמיד מוחמד, אופטומטריסט מוסמך, הבעלים של אופטיקאיה. רציתי לספר לכם קצת על החנות שלנו, על הקליניקה. אצלנו בקליניקה אנחנו מתאימים עדשות מגע ומשקפי ראייה ומשקפי שמש. כשמגיע הלקוח מתחילים עם בדיקות ראייה, אופטומטריסט בודק אותו וקובע את המרשם. מתאימים ללקוח את המסגרת לפי רצונו של הלקוח ממגוון המסגרות הרחב שיש בחנות. במקום מכינים לו את המשקפיים, כמובן אנחנו מרכיבים עדשות מגע לפי הצורך. אנחנו באופטיקה היה עובדים עם קופת חולים כללית, קופת חולים מאוחדת וגם עם משרד רישוי להנפקת טפסי תיאוריה לבדיקת עיניים. אצלנו באופטיקה היא נותנים לכל הלקוחות יחס אישי וחם עם שירות מקצועי. כמובן כל העובדים הם אנשי מקצוע מוסמכים. אני במקצוע 24 שנה, אוהב מאוד את המקצוע ואוהב לעזור לאנשים, וזה סוד ההצלחה. אני מזמין אתכם לקליניקה שלנו, לאופטיקה היא, לקבל שירות טוב ועדיב. אהלן וסהלן.